רציתי לשכוח, יש רגעים מתסכלים שמטריפים לי את המוח לתוך שירים המקצרים. אני הצלחתי לברוח מהצלילים והמילים, אני שואב את הכוח. ברוב המלחמות שכחנו מי נגד מי, לחפש את ההיגיון נראה כבר לא הגיוני. פתאום המוזיקה הפכה להיות השקט שלי, ולא אכפת לי מה אומרים, אני נשארתי אני. החיים לימדו אותי את השיעור הזה, שצדק זה רק כוכב והוא רחוק מהכדור הזה. ולסיפור הזה יש מניע, לא חשוב מאיפה באת או לאן תגיע. לכל אחד יש רגעים שהוא מרגיש שהוא לבד נגד כל העולם. מרגיש שאלוהים בוחן אותי גם, ובימים שאני שם אני לא מביט לאחור, רק חולם שמחר כבר הכל יעבור. עכשיו הוא מעליי, אני יודע שאתה שומע תפילותיי, סוחב את זה עליי, נזהר שלא ליפול, מוציא את זה החוצה כי אתה סופג הכל. לפעמים צועק בקול ולפעמים בלב, איך מעריכים את האושר בלי להרגיש כאב. לכן אני כותב כי זה אותי מגיע, אני לא חושב בכלל לאן זה מגיע. אולי לחייל שכבר מת שזה ייגמר, או לאישה שלא יודעת אם לשתוק או לספר, הילד שלא מוצא את המקום שלו בכיתה, אז הוא אומר שהוא חולה ולא יוצא מהמיטה. אולי אתה שרק רוצה לחיות פה בשלום, ובקלמר שלה אין שום דוש בצבע אדום, במקום לשקוע במחשבות שנתקעות ולא עוזבות. למה אי אפשר להמציא איזה כפתור שיכול